אנחנו עדיין בענייני פינוקים, אז זה אומנם חג השבועות מאחורינו, אבל אם מתחשק לכם להשתכשך באמבטיית חלב, כדאי לכם לנסוע לנהלל. שם יודעים איך להפיק מצמחי ארץ ישראל סבונים חלביים, כך זה נקרא, ועוד כל מיני מוצרי קוסמטיקה בעלי סגולות מיוחדות, בהן סגולות מרפא. כתבתנו ליאת הלוי כהן, שלא מפספסת אייטמים כאלה, הייתה גם שם וחזרה שיכורה מהריח. בתור ילד, אני אמרתי את זה לא פעם, אני רכרחן ידוע. אני אוהב להריח, וריח זה עולם קסום בעיניי. הוא קשור במוח שלנו למקום הכי בסיסי. הוא אחד היצרים, בעיניי, כן? הוא מפעיל יצר. בין אם אנחנו מדברים על משפט ידוע כמו כימיה בין אנשים. אז כימיה זה מן הסתם גם כל מיני חומרים שהגוף מפריש, אבל זה ריח. הריח שמושך אותנו. אז הצמחים משכו אותי. עידו, שהחליט ללכת בעקבות הריחות, חבר לוורדה ממקימות גן צמחי מרפא בנהלל. היא דואגת לגן הבוטני ומפיק מהצמחים עשרות מוצרי קוסמטיקה טבעיים. אנחנו רואים כל צמח כאנרגיה שזורמת בגדילה שלה. כל גדילה של צמח זה ריקוד במרחב, ומכל הריקודים האלה במרחב אנחנו יצרנו מכל הגן איזושהי זרימה כללית, הוליסטית, אסתטית, ריחנית, שרק השהייה בגן, רק לבוא לפה אומר וואלק בריאות. צמח שאני מחזיק ביד נקרא שיבה. האמת היא שרובנו מכירים אותו, אבל רובנו לא מכירים את יכולות הריפוי המדהימות שיש לשמן האתרי שלו. אנחנו נזקק ונראה את השמן שמופק מהעלים, אנחנו נראה צבע כחול יפהפה. הצבע הכחול הזה שנמצא בתוך השמן האתרי, ולא רואים אותו כמובן בצמח כשמסתכלים מנקודת מבט כזו, החומר הכחול הזה נקרא הזולן. זה חומר שברפואת הצמחים, בקוסמטיקה הטבעית, אנחנו משתמשים בו בכדי לטפל בדלקות עור ולשקם תאי עור. אנחנו הולכים להיעזר בצמחים ובעצם לעשות פורמולה שנקראת חלב אמבטיה. חלב אמבטיה, לפנק את עצמנו בסוף היום, עם בן או בת הזוג, לשפוך ככה באמבטיה ולקבל את כל האמבטיה בצורת חלב. אז בעצם מה שאנחנו צריכים זה שמנים טובים, שמנים צמחיים כמו שקדים או סומסום או זירי ענבים או חוכובה. לתוך זה אנחנו נוסיף את השמנים הארומטיים של ילנג ילנג, של ברגמוט, של וניל, דברים שעובדים ככה על החוש הרומנטי. ואיך זה הופך להיות חלב? או, בעצם אנחנו מחברים את זה עם חומר שנקרא אמולסיפייר, חומר מתחלב בעברית. בעצם חומר שיודע לקשר בין מים לבין שמן. טוב, ועכשיו כל מה שנותר זה לקפוץ לאמבט. כן, יש מתנדבים?